בעזרת השם ניתן ככה כמה דברים. פרשת קורח. שבת פרשת קורח. יש משנה בפרקי אבות שמדברת ככה על קורח. איזה משנה? איזה מחלוקת של השם שמיים שסופה להתקיים, זו מחלוקת הלל ושמיים. ואיזה מחלוקת שהיא לא לשם שמיים, שאין סופה להתקיים, זה מחלוקת קורח ועדתו. אז קודם, בשונה מהמחלוקת של הלל ושמיים, שמה המשנה אומרת את שתי הצדדים במחלוקת, את הלל ושמיים, שהמשנה מדברת על מחלוקת שהיא לא לשם שמיים, היא מדברת על קורח ועדתו. הביאה רק צד אחד של המחלוקת, של החולקים. זה היה צריך להיות קורח ועדתו מול משה ואהרון. המשנה לא הזכירה אותם. כלומר, מי שחלק לא לשם שמיים פה במחלוקת, זה היה רק מי? רק קורח ועדתו. השאלה היא מה זה לא לשם שמיים ומה זה לשם שמיים. מה זה כל דבר? מה זה כל אחד מהדברים? אז יש מקום לבוא ישר להתבלבל ולהגיד, הנה, בוא נלמד מהמשנה עצמה. במשנה עצמה כתוב שהלל ושמיים זה לשם שמיים, אז כנראה הם חלקו בדברי תורה, לכן זה לשם שמיים. לעומת זאת, משה ואהרון זה לא לשם שמיים, כי הם לא חלקו. אם זה נכון, אז גם משה ואהרון צריכים להיות כתובים במשנה. אם זה נכון שזו הכוונה, אז גם הם צריכים להיות כתובים במשנה. אז אצלנו המשגיח, כנראה הוא הביא את זה בשם גדולים, אבל הוא הביא פרס קרייכר, אחד מהמרצים בערכים, הוא הביא רעיון יפה. כלומר, כשאדם רב עם מישהו, מתווכח עם מישהו על משהו, באיזשהו שלב, אפילו בלימוד תורה, אתה לומד עם מישהו, חברותא, הרב פה מלמד שיעור, למעלה בכולל לומדים, יושבים, מדברים בדברי תורה. באיזשהו נקודה יש מחלוקת, בינך לבין החבר. ונחברו אותה, מחלוקת בה, מבקחים על איזה עניין, איך להבין את הרשי, איך להבין את התוספות, איך להבין את הסוגיה, מה הכוונה של הבית, מה הרב רצה, מה החידוש פה בסוגיה, מה ההלכה רוצה מאיתנו. טוב, באיזשהו שלב המחלוקת, הוא נותן לעצמו ראיות, הוא אומר, תראי, הנה, אפילו הרמב״ם פה רצה כל מיני ראיות, כל אחד להביא לעצמו ראיות, באיזשהו שלב המחלוקת נהיית אישית, לא לשם. להבין את הפסקה, להבין את ההלכה, להבין את הגמרא, אלא המחלוקת נהיית אישית, אני אפסיד לו. אני אפסיד לו במחלוקת. מה, אז מה יהיה פה? יהיה פה מצב שאני כאילו הפסדתי. לא צדקתי. אוקיי? ברגע שהמחלוקת נהיית, לא נהיית, נקרא לזה, לא נהיית רציונלית וחותרת להבנת האמת, אלא נהייתה בשביל מה? הכבוד העצמי שלי, זה מחלוקת שהיא לא לשם שמיים. באותו נקודה זה מחלוקת שהיא לא לשם שמיים. בוא נביא איזה ראיה. נקרא בעזרת השם בתורה, אנחנו קוראים את זה גם בשני וחמישי, שמשה רבנו, שהוא מתווכח עם כוח בעלתו, קודם כל תופס את הראש, מה? ואתם, מה, כאילו, הקדוש ברוך הוא הביא לכם, הקריב אתכם כל כך, את בני לוי, מה ראיתם להיכנס למחלוקת הזאת? מה ראיתם? ככה מובא שם בפסוקים, ואז מובא בכלל שמשה ואהרון יורדים לדתן ואבירם. קודם כל הוא שולח שליח, אומר להם, בואו תעלו, בואו נלך לעשות בוררות. למה? כאילו, למה אני לא... בואו נדבר, בואו נפתור את זה. לא, תפסו את עצמה מחלוקת, אנחנו חולקים ממך, אנחנו חלוקים, כאלה זה, אנחנו לא מתקרבים אליך, לא נעלה. אוקיי? וגם מי שיורה במדרשים, מדרש תנחומא מסביר את זה מאוד יפה, כמו שרש"י מקדים בתחילת הפרשה, כתוב שמה שקורח, מה הנקודה? מה הנקודה שמה שהכי זה? נקודה עצמית. אשתו באה ואומרת לו, תראה מה עשו לכם. תראה מה. באו, גילחו אתכם. נכון, כתוב שמה שהיה כדי לעשות, קראנו בפרשת בעלותך, מנסו, מזוכר, נראה לי בעלותך. פרשת בעלותך מובא שמה כל הקטע של הלוויים. מה עשו להם, ואיך הכשירו אותם, ואיך הקריבו אותם, אהרון הניף אותם, גילחו אותם, אז קורח חוזר, ואשתו צוחקת עליו. מה עשה לכם, משה? זה מה שהוא עשה לכם. ואז הוא מספר לה שמי שהתמנה להיות על לוי, זה ליצפן, אוקיי? ונוזיאל. אז אמרו לו, מה, דילגו עליך באחים? הרי יש אמרם, נכון? יש את קורח בניצר, יש את יצהר,
לאחריו יש את עוזיאל. אז קפצו עליך, קפצו על ה... אתה בעצם אמור את השני, משה ואהרון קיבלו משרות, אתה צריך להיות הבא בתור. אוקיי? אז בגלל הנקודה, נקרא לזה האישית, זה כל הסיבת המחלוקת שלו הייתה. נקודה אישית. נקרא לזה התעטפה בכל מיני מחלוקות, והקדוש ברוך הוא רוצה את כולם, כולם אותן טענות יפות, מי שקורא את הטענות הוא לא מבין. יש מה, יש לו טענות מאוד חכמות. כולם קדושים, כולם קדושים, מה אתם מתנסים? מה זה כהן גדול אחד? כולם יכולים להיות כהנים גדולים. כולם יכולים לגשת לקודש פנימה. הקדוש ברוך הוא נתן לכולם את האפשרות להיות קדושים. למה רק אחד? או אותו שאלה של הספרים. מה, חדר מלא ספרים? ספרי קודש? הכל ספרי קודש, צריך מזוזה. תלית שכולה תכלת, צריכה פתיל תכלת. כל הציצית מזכירה את הקדוש ברוך הוא, צריך שאלה שאלות טובות, אבל מה הנקודה? מה אתה מחפש? אתה מחפש תשובות? אתה מחפש הוכחות או שאתה מחפש להגדיל את עצמך? זה השאלה שצריך לשאול את עצמך. אוקיי? זה נקרא מחלוקת שהיא לא לשם שמיים, מחלוקת כזאת שאתה מחפש רק את עצמך בנקודה הזאת, אין סופה להתקיים. נופל. כלומר, היא לא תעמוד, והאלה שחברים במחלוקת ייעלמו. אוקיי? לעומת זאת, הלל ושמיים, כתוב שמה? מה הגדולה שלהם? הייתה? שלמרות שהם חלקו, הם היו חברים הכי טובים. חברים הכי טובים היו מתחתנים אחד עם השני. למרות שלשיטתו אסור להתחתן ככה. הוא אומר, בדיוק הפוך. הוא אומר, תשמע, היום יש לך מחלוקת קטנה, ישר, אם זה מחלוקת מתחתנית, יכול להיות שזה רמות כאלה שלא מתחתנים בעדה, לא, אין התקרבו. שם זה היה, למרות שאנחנו חולקים, אנחנו מתחתנים, אנחנו ביחד לגמרי. כי הם חיפשו את האמת במחלוקת. וזה, תחשבו, כאילו זה הגיון. כשאתה חולק עם מישהו, תחפש את האמת. תחפש איך נקרא איזה, מה, איפה בתוך הוויכוח נכנסת אתה בוויכוח, ומה אני אגיד כדי שאני לא אקשר, ואיזה תירוץ, אני לא יודע מה, אני אמציא כדי שיראה שלא טעיתי? לא, אני טעיתי, מודה לך, צודק, הגישה שלך יותר נכונה, ההבנה שלך יותר נכונה. עכשיו, הוויכוח, הדבר הזה לא רק נאמר בין, נקרא איזה, בין חברותות וזה, זה גם בין בעל ואשתו, בין אחים, כל דבר. יש נקודת עניין, ברגע שאתה רואה שזה נהיה פסים אישיים, ברגע שזה נהיה שהמילה שלי מול המילה שלה, אוקיי? המילה שלי או המילה מול המילה של אח שלי, אוקיי? אז תעצור רגע. זה כבר נהיה מחלוקת שלא לשם שמיים. אוקיי? לא לשם האמת. לא לשם מה, נקרא איזה מה, יש את ה, נקרא איזה, מה באמת אנחנו חולקים, וכל מיני דברים מסביב שמתלווים למחלוקת. בסדר? זה ככה על מחלוקת שהיא לא לשם שמיים, ואנחנו יודעים, רבותינו הרבים, רואים בתקופה האחרונה, איך כל הדברים, האסונות האלה, אם זה מה שהבולען הזה שעכשיו קרה בשערי צדק, נכון? בשערי צדק או לא יודע, שערי צדק, הבולען הזה, שממש אחד מהסיונים של מחלוקת, פשוט האדמה נפתחת, אין לך מקום, אין לך קיום, אתה מחלוקת רוצה להביא את עצמך, אתה תעלה. בדיוק בפרשה. כן, בדיוק בפרשה. ואם אנחנו ראינו את הכתוב שמחלוקת מחלה גדולים וקטנים, היא לא מבדילה. אש באה ולוקחת את כולם. וזה מה שקרה לא עלינו באסונות האחרונים, במירון, בקרלים, כל האסונות האלה של מחלוקת, אז טיפה להתחזק בזה. יהי רצון שבזכות, נקרא איזה האחווה והקרבה בינינו, נזכה להביא את המשיח. אמן.